It's time to put an end to it. Try to clean my hair again. Start to resuscitate my engine. Try to walk back where I ran. Keep control of me. Try to keep the... איזה ירידה. תראה בן אדם. מה היה לנו היום? זה היה טוב. למה עצרת שאני צריך לעוף את זה? מדהים, מדהים. רצח אהוב עם גיסי האהוב. וואלה, חיכיתי לרגע הזה. שווה כל רגע, איזה מסלול. תנו איזה מילה. איך היה? זה וידאו? היה מהסרטים, המוטי הזה כל הזמן מעכב אותי. אני כל הזמן דואג לו, אני מסתובב אחורה. מוטי זה בשביל הסרט, אז מה אכפת לי ללכלך עליך? האמת שגם הוא התקרב אליי כל הזמן, אני לא מבין למה, ועוד אני הייתי מאחורה. לא יודע, ואדי מעכב ראשון, נוסע לאט, יורד מהאופניים כל שנייה, אי אפשר לרכב ככה, חבר'ה. זה בשביל הסרט, מה? אסף, אדי מטפס פה את העניינים. אוקיי, הנה מגיעים למעלה. ניר! כן, כן, יש פה תמונות. אנחנו רואים אותם יורדים משיא גובה. מה? אסף רוצה שיצלמו אותו. אין בעיה. הנה הם יורדים. אדי יורד. אדי יורד. אפילו אי אפשר ללכת פה, צריך לרוץ למטה, זהירו את אדי. בוא, ניר. אפשר לשמוע את הברקסים. ניר, בוא לפה, דוד, לפה. עכשיו נופל, ידעתי. שוט איתו. יש לו עושות שם רעשים. זה כמו עדר. עולה! Keep control of me. Try to keep the